עליית הנאצים לשלטון בשנת 1933 גרמה למבוכה גדולה בקרב יהודי גרמניה. ב5 השנים הראשונות, הגזרות הנאציות כנגד היהודים הלכו והחריפו, וכשליש מהם עזבו את גרמניה. ובכל זאת, רוב יהדות גרמניה נשאר. הם ראו בגרמניה את ארצם והאמינו שהמצב יחזור לקדמותו, או לפחות ייבלם. סביב שנה זו גיבשו הנאצים מדיניות חד משמעית שמטרתה הייתה כפיית הגירה על היהודים. גזל הרכוש היהודי הפך שיטתי, התעודות המזהות שלהם סומנו, נערכו מעצרים המוניים, אפילו מספר גירושים המוניים, והיהודים סבלו מאלימות והשפלה שהגיעו לשיאן בליל הבדולח. קראנו בעיתון שרצו את הפון ראט, היו כבר רמזים עבים שמה שיהיה. ההורים של הרשל גרינשפן גורשו לפולין יחד עם עוד אלפי יהודים ממוצא פולני. זה היה בסוף אוקטובר 1938. הוא שמע על כך כשהוא היה בפריז, וב-7 לנובמבר הוא נכנס לשגרירות הגרמנית שם, וירה במזכיר השלישי פון ראט. היה לנו רדיו קטן עם אוזניות, ושמענו שהרשל גרינשפן רצח דיפלומט גרמני, בעקבות זה יש הפגנות ספונטניות. שמעתי בשעות הלילה רעש, הסתכלתי דרך החלון, וממול היו כמה חנויות יהודיות, והן כבר היו פרוצות. בבוקר החבר שלי העיר אותי, אומר, אדית, יש פוגרומים. בוקר מוקדם מהחנות, מהחלון שלנו, ראינו עשן מתעמר שם בכמה מקומות בעיר, והשכנים אמרו שבתי כנסת בוערים. באו לקראתי יהודים שרצו, ושאלתי מה אומרים, תסתתר, הורגים יהודים, שורפים בתים, בוזזים. כשירדנו מהמדרגות, כבר משני הצדים עמדו אנשים עם מקלות, והרביצו לנו מכות כבר בדרך למטה. כאשר עברנו ליד בית כנסת, הוא עלה בלהבות, וזכור לי יהודי נושא על גבו ספר תורה, נראה לי זקן, אולי בגלל הזקן שלו, ומאחוריו הלך איש אסעה וכל הזמן בעט בו. נכנסו לבית כנסת של אבא, והתחילו לעשות שם שמות, לשבור, להרוס. הנאצים הציגו את פרעות ליל הבדולח כביטוי ספונטני לזעם העם על רצח פון ראט. אבל למעשה הפרעות הורגנו על ידי ההנהגה הנאצית, ורצח פון ראט שימש להם כתירוץ בלבד. היה לנו איש לא יהודי שעבד עם אבא בעסק שלו, והוא אמר, מהר תברחו, כי 25 שעה בבגדים אזרחים, לא במדים, הם בדרך אליכם. איך הוא ידע? בגלל שהוא הכיר אותם, זה היה החברים שלו. הם בדרך אליכם עם מקלות. ואז אנחנו רצנו ברחוב, ועד שראינו איזה מונית, וביקשנו ממנו שיעצור, שיקח אותנו. ולא חשוב לאן, העיקר לברוח. הוא אמר, אני מצטער, אבל ברגע שאני אכניס אתכם, ישברו לי את השמשות של המכונית שלי. הם קודם כל נכנסו לכל השטיבלים האלה, הוציאו את כל ספרי הקודש, ספרי תורה, ועשו מדורות באמצע הרחוב, ורקדו מסביב. הם גם זרקו מהדירות, קסתות, רהיטים, ועשו מזה מדורות, כן? הם עלו את המדרגות והתחילו לזרוק החוצה. אני עמדתי והסתכלתי בכל הרכוש, בכל המכתבים, עם שרוכים יפים ומסודרים, ומה לא נפל למטה. דרשו ממנו לקחת ספרי קודש, לקרוע אותם, כריכה לקרוע. אז קיבלתי שוב פעם מכות רצח. הספקתי לרוץ
תוך כדי מכות למטה, ומה שיכולתי להציל מהספרים, שכבר חצי נשרפו, לקראת הצהריים, כמו איזה מטה קסם, הכל נעלם. פתאום עברו מכוניות של משטרה ו-SS וניקו את הרחובות מאנשים. למחרת כבר הם דרשו מכל בעלי החנויות לזקן את הנזקים. בליל הבדולח נחשפה השנאה ליהודים במלוא חריפותה. זה היה אירוע חריג בעוצמה בה פגעו ביהודים והשפילו אותם. האלימות נגדם הייתה גלויה והתרחשה לעיני כל ובכל רחבי הרייך. השתתפות האוכלוסייה הגרמנית, אם באופן פעיל או כצופים מן הצד, הייתה הסרה של מחסום. זו לא הייתה סתם פגיעה, משהו עמוק יותר נשבר. וככה הובילו אותי אחר כך לתחנת הרכבת, ומתחנת הרכבת לרכבות. אבל הרכבת לתוך, הציעו אותנו כל הלילה, עד שהגענו לוויימר. ושם הובילו אותנו, כל מיני מכות. מהר. וכך הובילו אותי לתוך בוכנויות. ההשתתפות של אזרחים רבים בכל רחבי הרייך בפרעות, ואדישותם של אחרים, הותירה ביהודים חותם כבד מאוד. יהודי הרייך נחרדו לגלות עד כמה הם הפכו לבודדים ומופקרים, וזרם ההגירה היהודית הפך לנחשול בריחה. תחושות שכאלה ביטא גם הרב לאו בק, שהיה ממנהיגי יהדות גרמניה. הוא כתב כך: תקופה היסטורית הסתיימה עבורנו, עבור יהודי גרמניה. אמונתנו הייתה שהרוח היהודית והרוח הגרמנית יוכלו להיפגש על אדמת גרמניה, ויוכלו להביא לברכה לשני הצדדים. זו הייתה אשליה. תקופת היהודים בגרמניה נגמרה לעד.